אנחנו נמצאים בחשיפה במחלקה לתקשורת חזותית, האוניברסיטה הפתוחה, מקום שלומדים במהלך של שנתיים מאוד אינטנסיביות את סודות התקשורת החזותית, כשהבסיס הוא בעצם תקשורת, להבין איך מעבירים מסר מתהליך הניתוח, המחקר, האסטרטגיה, הפיתוח של כל המהלך הקריאטיבי, היצירה של כל הפתרונות היצירתיים, ובסוף עד לכלל הנעת הצרכן או הלקוח לפעולה. זה יכול להיות עיצוב של עטיפות ספרים, עטיפות של תקליטים, אתרי אינטרנט, רעיונות חברתיים, שירותים חברתיים, או כל דבר שהוא שבעצם הוא פועל יוצא של תקשורת. הביטוי של השפה התקשורתית, החזותית, אלה בעצם הנושאים שנלמדים פה בבית ספר בצורה הכי רחבה שלהם, בפרט נוכח מציאות כל כך משתנה, דינמית, של היום, שבה הטכנולוגיה משתנה מיום ליום. הלימודים מתאימים לאנשים סקרנים. כל בן אדם שמחפש בתוך עצמו ולומד להכיר את סביבתו, ולומד את כל התהליכים התקשורתיים הרחבים, יכול בעצם להפיק, אחרי שהוא לומד את כל הכלים, את הדקדוק והתחביר של השפה החזותית ושל התקשורת מצד שני, לומד לייצר פתרונות שיעשו את העבודה. כך הוא גם יוצר את הייחוד. בעצם הלימודים מתבססים על שני עוגנים עיקריים שיוצרים את היתרון ואת הייחוד. אחד, פיתוח דרכי החשיבה, הקונספט, הבנת התהליכים לעומק, ושתיים, פיתוח הכלים היצירתיים ויצירת מוצר מוגמר אחד, דבר שיוצר יתרון לבוגרים שלנו כשהם יוצאים לשוק העבודה.